שימו לב כמה זה חשוב. אני נתקלתי בזה כל כך הרבה, הרב אהרון אשכנזי קבע לך שוב איתנו באולפן. שלום. נפגשנו כאן כמה פעמים, ובאמת קיבלנו תגובות מדהימות, והפעם ביקשנו לשוחח איתך על משהו שהוא באמת פוגש כל ישראלי באשר הוא. וגם אלה שפחות מקפידים, הדברים האלה באים ו... אני אספר לך סיפור אישי, אני הייתי ברודוס לפני שנתיים, או לא זוכר אם זה היה לפני שנה או שנתיים, הייתי פעמיים, אבל התקשרתי לכוכבית 30-30, קו ההלכה שלכם, לשאול, כי מול העיניים שלי, מי שהולך שם ומכיר בעיר העתיקה, יש שם גלידות, וכתוב בחוץ בעברית, כשר. ואז עשיתי בדיקה איתכם, ואחר כך עם עוד גורם, גם בחבד, כי אתם אמרתם לי לא כשר, ונאמר באמת, זה זיוף כל הדברים האלה, ותיזהרו ממש בעניין הזה, ברותחין מה שנקרא, והרבה מהבלופים האלה קיימים בשוק, והם אכפת להם שם בחול למכור לך כל מה שיש. איך אתם מסיים לנו, הישראלים, לטייל בחול ולאכול כשר? כן, אז כמובן, כאשר בן אדם רוצה לצאת לחוץ לארץ, לפני שהוא יוצא לחול, אז הוא יכול לעשות שיחת טלפון מקדימה, להתייעץ עם רב, מה הוא יכול לאכול שם, מה הוא צריך לקחת איתו מהבית. צריך לדעת שהיום כל דבר שעובר תהליך תעשייתי, הוא מכניסים בו חומרים, כל מיני חומרי גלם, וכל חומר גלם, ובכל תמצית טעם יש בין 30-50 מרכיבים, כך שמישהו... שמן השגחה, לך תדע מה... בדיוק, אז לכן צריך לעשות את ההכנה לפני כן, כדאי לקחת טלפון של רב מקומי, שנמצא בית חב"ד, כמו שאמרת, וכדומה. תמיד הדברים האלה הם דינמיים, אבל אם האדם יודע את הבסיס, גם מה אני כן יכול לאכול, מה אני כן יכול להשתמש שם בחוץ לארץ, מסתבר שגם הרבה יותר קל לו. אז בעצם יש משהו שאפשר לומר שהוא די מובנה, שאת זה אתה כן יכול לאכול בחו"ל, בכל מקום שאתה מגיע? כן, אני אתן רשימה קצרה. אתן דוגמה, כמובן שירקות, חיים, אין שאלה, בן אדם יכול ללכת ל... כל סופר, תיכנס, תקנה. תקנה ירקות, אין שום בעיה, ירקות, פירות. כמובן מותר, מומלץ לשטוף בלי קשר לבריאות, כי גם לך תדע ליד מה זה עמד. זה ברור, כן, אין שאלה. השטיפה היא חייבת. לגבי העניין של סוכר, מלח, תבלינים, קפה, נס קפה, בלי טעמים. כל הדברים האלה הטבעיים. קפה שחור, נס קפה, תה, לא בטעמים, תה רגיל. כל הדברים הבסיסיים. קטניות יבשות, כמו חומוס ושועית. כל זה, שום בעיה? שום בעיה. בן אדם רוצה... אבל כדאי להקפיד אולי לחברות המוכרות יותר שגם מוכרות בארץ, ואז אתה בהחלט... זה, אתה מחזיק את הכחול לבן, תמיד זה טוב. לא, אני אומר, גם חברות בינלאומיות שמוכרות בארץ, אתה מכיר, אז אתה יודע שאתה יכול לקנות קפה של... אני לא רוצה להזכיר פה חברות, אבל... אין שום בעיה גם לקנות קפה של חוץ לארץ, אם הוא בלי טעמים. אין בעיה לקנות קטניות של חוץ לארץ, יבשות. או רטובות, כאילו לחות. אין שום בעיה לקנות דגים מהשוק המקומי. כאשר אני רואה דג חי עם קסקסים, סנפירים, אני עושה אותו על המנגל שלי, לא עושה אותו על המנגל של המלון, אלא עושה אותו על המנגל שלי. אני קונה מנגל, גחלים. ומי שלא יודע לזהות, יש לנו שמות, אנחנו יודעים מה מותר ומה אסור, איזה דגים, אבל זה לא קפוא. אם אני רואה קסקסים וסנפירים, אין בעיה. זאת אומרת, דג גפוא גם כן אין שום בעיה לקחת. גם אין שום בעיה, העיקר זה שיש סנפרים וקסקסים. אבל אולי כדאי להסביר ללא מעט ישראלים, אתם לוקחים, מגיעים למסעדה, וזה אותו דג שאתה יודע שהוא היה כרגע חי והוא בסדר, זה אסור. זה בוודאי שאסור. טוב שאתה אומר את זה, בועז, ובאמת, זו ההזדמנות פה לומר לצופים העיקרים שלנו. כי הם עושים הנחות, זה, אבל המקום לא קשר. אתה, באותם כלים, הרגע היה סרטן בצלחת, צריך לומר את הדבר הזה. נכון. שהם לא מבינים. הייתה לי קרובת משפחה, שהם הלכה לתאילנד, לצורך העניין, והיא מאוד מאוד הקפידה לאכול רק בשר עוף. חזרה ואמרה לי, אכלתי רק בשר עוף. אמרתי לה, אבל מי שחט את העוף? מי מלח את העוף? מי בדק שזה עוף טהור ולא טמא? עוף זה לא, זה דבר מאוד כללי, כנ"ל לגבי דגים. אומרים, דגים אפשר לאכול בחוץ לארץ, זה לא מדויק. יש גם את העניין של דג בנייר כסף וכל הדברים. או, הנושא של דג בנייר כסף, זה אם נגיד אתה עוטף את זה בשתי ניירות כסף, ואתה צולה את זה על המנגל, כאשר המנגל נקי, אז יש, אתה צריך לצלות את זה, אפילו על מנגל נגיד של בית מלון או משהו כזה, אבל צריך לנקות אותו קצת לפני, לעשות עם שתי שכבות של נייר כסף עבה, ואז אתה שם את זה על האש ואתה צולה. מה קורה בבתי מלון? הם צולים את הדג על המנגל, עוטפים את זה בנייר כסף, ואומרים לך, זה דג בנייר כסף. קיבלת נייר בנייר כסף. אז זה לא נכון, זה לא...
דגו אותך, מה שנקרא, כלקוח. אז זה באמת חשוב, כוכבית 30-30, אני השתמשתי ואמשיך להשתמש. לשאלות מאוד פשוטות, אתה מגיע למקום, אתה לא יודע על מה לעשות, במקום רגע ליפול באותה רשת ולאכול דג לא כשר או מוצרים אחרים, ויש גם מסתבר מגוון של דברים שאפשר לקנות, ואני מודה שחלקם לא ידעתי, אני שמעתי כאן פעם ראשונה. אני חייב אבל לומר, בועז, שלגבי לחם וגבינות, הרבה אנשים טועים, צריך לדעת שלחם... במיוחד בלונדון, אגב. כן, בכל העולם, לחם יש בו שומן מן החי, בדרך כלל ברוב מדינות. כן, אלא גם במדינות מוסלמיות יש חומרים אחרים אסורים. לגבי גבינות, גבינות יש בהם הרבה מאוד חומרים שהם לא כשרים בעליל. לכן גם לחם וגבינה וחלב, אם הוא לא בכשרות מקומית, או שהרב המקומי אומר שאפשר לסמוך, לא לסמוך. הגעתם לחול או רגע לפני, כוכבית 30-30, פתור לכם את כל הסיפור, קו ההלכה. תודה. תודה, כבוד הרב ירון אשכנזי, שיהיו רק בשורות טובות.